מיד נראה שהכוח F שווה למינוס KX מייצר תנודות מחזוריות. נסתכל על מערכת הצירים, ציר ה-X. יש לנו X'ים חיוביים בכיוון של X כובע ו-X'ים שליליים. היות והכוח הוא מינוס K כפול X, כאשר הגוף יהיה ב-X'ים חיוביים, הכוח יהיה שלילי. וכאשר לעומת זאת הגוף יהיה ב-X'ים שליליים, הכוח יהיה חיובי. הגודל של הכוח ילך ויגדל ככל שנתרחק מנקודת האפס, נקודת שיווי המשקל. זה אומר שקרוב לאפס יהיה לנו עבור X'ים חיוביים כוח שלילי הולך וגדל ככל שנתרחק מהאפס, ולעומת זאת עבור X'ים שליליים נקבל כוח חיובי שהולך וגדל ככל שנתרחק מאפס. תאוצה תתנהג בדיוק כמו הכוח, היות ולפי חוק שני של ניוטון, התאוצה היא F לחלק ל-M. כלומר, מינוס K חלקי M כפול X. אם נסתכל על מערכת צירים עבור התאוצה, נקבל בדיוק את אותה התנהגות, אם זו ההתנהגות של הכוח וזו ההתנהגות של התאוצה, נקבל את אותם חיצים. כמובן, האורך של החץ הוא עד כדי 1 חלקי M. מבנה כזה של כוח שמייצר מבנה כזה של תאוצה, יגרום בהכרח לתנועות שהן תנועות מחזוריות. נסתכל על זה. נניח שהגוף נעזב בנקודה שלילית כלשהי כאן. מיד יפעל על הגוף כוח ימינה. כלומר, הגוף ירצה לחזור לנקודה 0. אם נסתכל על התאוצה, הוא פוגש תאוצה חיובית, שאומנם הולכת וקטנה, אבל עדיין תאוצה חיובית, מה שיגרום למהירות שלו כל הזמן לגדול, כך שעד שהגוף יגיע לנקודה 0, המהירות שלו כל הזמן תגדל ותגדל ותגדל בכיוון החיובי. כאשר הגוף יגיע לנקודה 0, אמנם לא יפעל עליו כוח, אבל הוא יגיע עם הרבה מאוד מהירות. הוא ימשיך הלאה. כאשר הגוף יעבור ל-X'ים החיוביים, יפעל עליו כוח שירצה להחזיר אותו לנקודה 0, כלומר, תפעל עליו תאוצה שהיא תאוצה שלילית. התאוצה השלילית תלך ותגדל, זה אומר שהמהירות תלך ותקטן, עד שהוא יגיע לצד השני, ששם שוב המהירות שלו תתאפס. ואז הגוף יחזור בחזרה, ויבצע את התנודות הלוך ושוב. נסתכל על דוגמה ספציפית. מערכת צירים, נקודה 0, והנקודה הזו היא מינוס A. כאשר הגוף נעזב בנקודה הזו, המהירות שלו כאן היא שווה ל-0. הגוף פוגש כוח שהוא כוח חיובי, כי F שווה למינוס KX שווה למינוס K כפול מינוס A, כלומר שווה ל-KA. הגוף פוגש תאוצה שהיא תאוצה חיובית, תאוצה שמכוונת ימינה. המהירות של הגוף תלך ותגדל בשלב הראשון. אז אנחנו מקבלים מהירות גדלה, אבל היא גדלה בשיעורים שהולכים ופוחתים, כי אנחנו רואים שהגודל של התאוצה הולך וקטן. בשיעורים פוחתים. כאשר הגוף יגיע לנקודה 0, המהירות שלו גדלה באופן המקסימלי, כלומר, בנקודה 0, V הוא מקסימלי. נסמן את זה ב-Vmax. כאשר הגוף עובר לצד השני, הוא פוגש תאוצה שהיא תאוצה שלילית. תאוצה שלילית מקטינה את המהירות החיובית. כלומר, המהירות שלו תקטן. המהירות שלו תקטן בשיעורים שהולכים וגדלים, כי התאוצה הופכת להיות יותר שלילית, יותר שלילית ויותר שלילית. כלומר, כאן יש לנו מהירות קטנה בשיעורים גדלים.
עד מתי המהירות תקטן? המהירות תקטן עד שהיא תתאפס. מתי היא תתאפס? מטעמי סימטריה של התאוצה בשני הצדדים, היא תתאפס בנקודה x שווה ל-a. כלומר, כאן שוב המהירות תהיה v שווה ל-0. כמובן, כאשר הגוף יגיע לנקודה x שווה ל-a, הוא לא ייעצר שם, הוא ייעצר שם רק לשבריר שנייה, ומיד הוא יחזור בחזרה ויבצע שוב את התנועה הלוך ושוב. כלומר, אם אנחנו מסתכלים מבחינת המהירות, כאשר אנחנו נמצאים בקצוות, המהירות היא 0. כלומר, הגוף נעצר על מנת לשנות את הכיוון שלו. הוא עובר תמיד ממהירות חיובית למהירות שלילית, או ממהירות שלילית למהירות חיובית. כאשר הגוף מתקרב לנקודת שיווי המשקל, המהירות תמיד תלך ותגדל בערכה המוחלט. כאשר הגוף מתרחק מנקודת שיווי המשקל, המהירות תמיד תלך ותקטן בערכה המוחלט. כאשר הגוף עכשיו יחזור לעבר הנקודה 0, המהירות שלו תהיה אומנם מהירות שלילית, אבל היא תלך ותגדל בערכה המוחלט. לאחר מכן היא שוב תקטן עד לנקודה 0, ואנחנו נקבל בדיוק את אותה תנועה. כלומר, תנועה מהסוג הזה מורכבת מ4 חלקים. הנקודה שממנה מתחילים עד שיווי המשקל, אחר כך לנקודה הסימטרית בצד השני, חזרה לשיווי המשקל, וחזרה לנקודה המקורית. זוהי תנועה שנקראת תנועה הרמונית, תנועה מחזורית.